שלום, כאן דוד גילאי עם תרגילים במתמטיקה ברמת 5 יחידות, והיום אנחנו נפתור את החלק השני של השאלה השנייה ממבחן הבגרות במתמטיקה מקיץ 2013. החלק השני מתחיל פה, במקום הזה. את חלק א' פתרנו בפעם קודמת, ומי שלא ראה את זה רצוי מאוד שיסתכל על זה לפני שניגש לתרגיל הזה, כי יש קשר בין שתי השאלות, למרות שהפתרונות שלהם אינם תלויים זה בזה. לכן השאלה אומרת ככה, מצא את המשוואה של המקום הגיאומטרי שעליו מונחות הנקודות B, זאת נקודה B במשולש כלשהו שבחרנו, שעבורן מתקיים או מתקיימים התנאים הבאים, א', A, נקודה A, שקודקוד המשולש A נמצא בנקודה 1, 0, כלומר הקואורדינטות שלו הם X שווה 1, y שווה ל-0, הוא מונח על ציר ה-x. הוקטור v, שזהו הקו, או הצלע של המשולש AC, הוא הוקטור 7-7, כלומר, הכיוון שלו הוא מ-0 ל-7-7, או כל קו מקביל לו, והאורך AT, המרחק מהנקודה A לנקודה T, שהוא תיכון לצלע הזאת, הוא שורש 50. אחר כך יש לנו עוד שתי שאלות המשך קלות שנטפל בהן בהמשך. כן, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות כדי לפתור את השאלה זה למצוא את הקואורדינטה של הנקודה C. הקואורדינטה של הנקודה C היא בעצם הסכום של הוקטור A, OA, ו-AC, ולכן אנחנו יכולים לכתוב ש-C שווה לסכום של הוקטור 1-0 ועוד הוקטור 7-7. כלומר, C נמצא בקואורדינטות 8 ו-7. עכשיו אנחנו נסמן לעצמנו כמה וקטורים חשובים. אני קודם ארשום את זה ואחר כך אני נחזור ונראה את זה בציור עצמו. את הקו OT אנחנו מסמנים בתור וקטור T, את הקו OC אנחנו מסמנים בתור D, את הקו OB אנחנו מסמנים בתור B, ואת הקו CT אנחנו מסמן כ-W. בואו נסתכל רגע אחד על הציור שוב ונזהה. ובכן, הקטע OC, OC שהוא בעצם וקטור שמוביל אל הנקודה C, וזהו הוקטור, זאת הנקודה הזאת, הגדרנו בתור D. את הקו OB, שזה הוקטור שמוביל מהראשית ל-B, הגדרנו בתור B. את הקו מ-0, מהראשית, אל הנקודה T, הגדרנו בתור T. וחשוב ביותר, את הקטע מ-C ל-T, הגדרנו בתור וקטור W. את הוקטור W אנחנו נחשב כך, שוב נחזור לציור, הוקטור W מקיים כמובן ש-D פלוס W שווה ל-T, ובכן נרשום, D פלוס W שווה ל-T, וכמובן שמכאן נובע ש-W שווה ל-T מינוס D. את המשוואה הזאת אנחנו נסמן בתור משוואה מספר 2. את זה היינו צריכים לסמן בתור 1. מאחר והנקודה T נמצאת במקום במרחק קבוע מהנקודה A,
חייב אם כך, סליחה, מאחר ואנחנו יודעים את הקורדינטות של D, D זה הרי 8-7, אנחנו יכולים לכתוב את 2 בצורה הבאה, W שווה ל-T מינוס D, כלומר X T מינוס הקורדינטה של D שזה 8, ו-Y T מינוס הקורדינטה Y של D שזה 7. עכשיו אומרת לנו השאלה שכל נקודה T שאנחנו נבחר צריכה להיות במרחק של שורש 50 מהנקודה A, כלומר מקום הגיאומטרי של כל הנקודות T הוא מעגל שרדיוסו שורש 50 ומרכזו בנקודה A שהקורדינטות שלה הם 1-0. בואו נסתכל שוב על הציור. כל הנקודות T נמצאות במרחק קבוע מ-A ולכן נמצאות על מעגל שמרכזו ב-A ברדיוסו שורש 50 כפי שרשמנו כאן. המשוואה הראשית, הכללית של מעגל שמרכזו ב-x0, y0 נתון על ידי x מינוס x0 בריבוע ועוד y מינוס y0 בריבוע שווה ל-r בריבוע, כאשר r הוא הרדיו של המעגל. ולכן עבור כל הנקודות t נוכל לכתוב x0 וy0, הרי ידועים לנו זה 1 ו-0, אז אנחנו יכולים אם כך לכתוב שמשוואת המעגל עבור t היא xt מינוס 1 בריבוע ועוד yt מינוס 0. אני כותב את ה-0 בכוונה כדי שתוכלו לזהות שזהו המרכז של המעגל בריבוע שווה לרדיוס בריבוע, אבל הרדיוס הוא שורש 50 ושורש 50 בריבוע זה כמובן 50. ובכן, זהו המקום הגיאומטרי של כל הנקודות T, אבל לא זה מה שאנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים את הנקודות B, ואנחנו צריכים אם כך לנסות לבטא את B באמצעות T. נחזור אם כך לציור למעלה, ואנחנו רואים ככה, הנקודה B היא בעצם ההמשך של הוקטור W, ונמצאת במרחק כפול מ-C מאשר T, כי הרי זהו הקו התיכון. אם כן, אנחנו יכולים לכתוב שהנקודה B שווה בעצם לוקטור V, ועוד פעמיים הוקטור W. לכן בואו נכתוב את זה. B, שזהו הוקטור שמוביל לנקודה B, שווה לוקטור D, ועוד פעמיים וקטור W. אבל את הוקטור W הגדרנו כאן, ולכן אנחנו יכולים לכתוב ש-B שווה ל-D ועוד פעמיים T מינוס D. כל וקטורים כמובן. או שני T מינוס T. אבל הקורדינטות של D ידועות, אלה זה ה-8-7 הידוע שלנו, ולכן אנחנו יכולים לכתוב שהוקטור B שווה לשני T מינוס 8-7. או xb
xb שווה לשני xt מינוס 8 וyb שווה לשני yt מינוס 7. אבל אנחנו עושים את הקואורדינטות של b ולא של t. אנחנו נחלץ עכשיו את הקואורדינטות האלה על ידי שנכתוב xt שווה ל-xb ועוד 8, כל זה מחולק לשניים, ו-yt שווה ל-yb ועוד 7, כל זה מחולק לשניים. עכשיו שימו לב, יש לנו כאן את xt ויש לנו כאן את yt, מבוטאים על ידי הקואורדינטות של b, אבל xt ו-yt חייבים לקיים את המשוואה הזאת. אז אם כן, אנחנו יכולים להציב במשוואה הזאת את הערכים של xt ו-yt מבוטאים בקואורדינטות של xb. וזה ייתן את המשוואה הבאה, xb ועוד 8 חלקי 2, כן, זהו xt מינוס 1 בריבוע, ועוד yb ועוד 7 חלקי 2 אנחנו צריכים פה להיזהר, תקן קצת, yb ועוד 7 חלקי 2, כל זה בריבוע, שווה ל-50. לפני שנסיים את הפתרון, נחזור עוד פעם, נסתכל, כאן כתוב xb מינוס 1, כאן כתוב xt מינוס 1, כן? זה xt, כפי שאמרנו, אנחנו צריכים להציב xt מינוס 1. אם כן, זה xt מינוס 1, זה yt, וזה שווה ל-50. עכשיו אנחנו נפחית את ה-1 מפה, ואנחנו נכפיל במכנה המשותף, במכנה בשני האגפים, ואנחנו מקבלים את התשובה הסופית. התשובה הסופית היא xb ועוד 6 בריבוע ועוד yb ועוד 7 בריבוע שווה ל-200. 200 מתקבל כמובן מהכפלה של 50 ב-2 בריבוע מהמכנה, וזאת התשובה לחלק הזה של השאלה. נמשיך לשאלה הבאה, נראה אותה כאן. אומרים לנו ככה, מצא את השיעורים של הנקודה L. הנקודה L היא הנקודה שבה שנבחרה בחלק הראשון של השאלה, ואנחנו יודעים שהנקודה L נמצאת במרחק של 3 שביעיות מהקצה A. את זה עשינו בפעם הקודמת. אם כן, אנחנו צריכים לחשב לעצמנו היכן נמצאת הנקודה L. למעשה, זאת לא בעיה של ממש, אלא זה רק הקדמה לחלק הבא של התרגיל. ובכן, הנקודה L נמצאת על הוקטור V במרחק A מ-A שהוא שווה ל-3 שביעיות מאורך הוקטור, ולכן יהיה L, נחליף צבע, יהיה L שווה, קודם כל אנחנו הולכים לאורך הוקטור 0A, ואנחנו מוסיפים לו 3 שביעיות מהוקטור V שהוא 7, 7. במילים אחרות, הפתרון שלנו הוא L שווה 1 ועוד 3 כפול 7 חלקי 7 זה
זה 4, 0 ועוד 3 כפול 7 חלקי 7 שווה ל-3, זה הפתרון של חלק ב'. זה טריוויאלי, אבל עכשיו בא חלק ג' ועכשיו אומרים לנו ככה. אם הישר MB מקביל לציר Y, למצוא את השיעורים של הקודקוד B. כלומר, אם אנחנו בוחרים את המשולש באופן כזה, שהנקודה MB, הנקודה MB להזכיר לכם מהשאלה הקודמת, זה החיתוך של שני הקווים האלה. במקרה הזה, MB הולך בכיוון הזה. אבל אם היינו בוחרים את המשולש באופן כזה, שה-MB היה מקביל לציר ה-Y, מה יהיו הקואורדינטות של הנקודה B? כדי לפתור את השאלה, קודם כל נסתכל על הציור פה. זהו בעצם הפתרון של השאלה של תרגיל מספר 1. כן, כאן זה הציור המקורי שלנו, וזהו המעגל שהוא המקום הגיאומטרי של כל הנקודות B. כאן יש לנו את המשולש הירוק שראינו מקודם, וכאן ציירנו אפשרות אחרת, שגם היא עונה על תנאי הבעיה, כאשר במקרה הזה MB מקביל לציר Y. מאחר והקו הזה, הקו MB מקביל לציר Y, אז כמובן שהקואורדינטות X של M שווה לקואורדינטות X של B גם כן. אבל על אותו ישר נמצאת גם כן הנקודה L, אותה כבר ראינו מקודם. אני משאיר לכם לענות מדוע זה ככה. ואת L אנחנו יודעים. אם כן, מאחר והקואורדינטות X של L היא 4, אז כמובן שגם כן קואורדינטות X של B שווה ל-4. אם כן, כבר אנחנו יכולים לרשום ש-X B שווה ל-4. כל מה שנותר לנו לעשות זה להכניס את הערך XB לתוך המשוואה הזאת, שזאת משוואת המעגל הזה, כאן, הגדול, ונקבל את YB. ובכן, בואו נכתוב XB זה 4 ועוד 6 בריבוע ועוד YB שאותו אנחנו לא יודעים ועוד 7 בריבוע שווה ל-200. זאת משוואת המעגל. לכן יש לנו כאן 4 ועוד 6 זה 10, 10 ריבוע זה 100, נפחית את ה-100 מפה ואנחנו מקבלים ישר y, b ועוד 7 בריבוע שווה ל-100, ומכאן נובע ש y, b ועוד 7 שווה, שימו לב, פלוס או מינוס 10. הפתרון לשאלה שלנו הוא YB שווה למינוס 10 מינוס 7, וזה שווה למינוס 17. הפתרון השני ש YB שווה ל-10 מינוס 7, כלומר ל-3, הוא לא קביל, ואני משאיר לכם לחשוב מדוע, ובזאת אנחנו מסיימים את השאלה. כל טוב ולהתראות.